אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שתיים מי יודע, שתיים אני יודע, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שלושה אבות. נו! שני לוחות הברית. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. אני יודע, אני יודע, 4 אמהות. שלושה אבות. שני לוחות הברית. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 5 מי יודע, 5 אני יודע, 5 חומשי תורה, 4 אמהות. שלושה אבות. ולוחות הברית. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 6 מי יודע, 6 אני יודע, 5 חומשי תורה, 4 אמהות. שלושה לוחות הברית. אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 7 מי יודע, 7 אני יודע, 7 שמשפטה, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות. שלושה אבות. ולוחות הברית. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 8 מי יודע, 8 אני יודע, 8 ימי מילה. תתעוררי לבד פה. שני לוחות הברית. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 9 מי יודע, 9 אני יודע, 9 יחל לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתא, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות. שלושה אבות. לוחות הברית. אחד אלוהינו, אלוהינו, אלוהינו,
אני יודע. 10 דברי יונה. 9 ימי לידה. 8 ימי מילה. 7 ימי שנה. 6 סדרי משנה. 5 חומשי תורה. 4 אמהות. 3 שני אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ 11 מי יודע 11 אני יודע 11 כוכביה 10 9 יחל לידה 8 ימי לידה 7 ימי שבתא 6 סדרי משנה 5 חומשי תורה 4 אמהות 3 אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ 12 אני יודע 12 אני יודע 12 שבטיה 11 כוכביה 10 דבריה 9 יחל לידה 8 ימי מילה 7 ימי שופר בוא אמא 5 חומשי תורה 4 אמהות 3 שני לוחות הברית שבשמיים ובארץ 13 מי יודע 13 אני יודע 13 נכדיה יש לנו 2 זה קשה 11 כוכביה 10 דבריה 11 9 יחל לידה 8 ימי מילה 7 ימי שבתא 6 סדרי משנה 5 חומשי תורה 4 אמהות 3 אבות אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ 14 נכדיה איך? זה היום